אנחנו קוראים עוד פעם. עומר הבבא, עידלה לאי וגופה, סונו דפרה, לאל תרה וחזקה. אז אתמול, בפעם הקודמת, הסברנו שזאת חזקה גמורה, ומכוח הדין הזה שזו חזקה, זה מועיל גם בתור קניין, זה מועיל גם בתור ראייה. זה מועיל בשני הדברים. גם בתור חזקה וגם בתור קניין. עכשיו, אם מאיזה דין זה מועיל? לכאורה, אם היינו מבינים שזה מועיל מדין קניין, אז פשוט מאיזה דין זה מועיל. היות והיה כאן קניין גמור, זאת אומרת, יש כאן חזקה של קניין. קניין של חזקה, דבר שמועיל בתור חזקה, מועיל גם בתור מוחזקות בחפץ. ככה זה אפשר להבין. אבל מה נעשה עם הראשונים שסוברים לו ככה? שסוברים שזה לא מועיל בתור, בתור חזקת קניין, זה מועיל בתור, רק בתור חזקת ראייה. אז מאיזה דין זה מועיל? אז הראשונים משתמשים פה בלשון הודעה. כן? כי הרשב"א משתמש במילים, ומדיסייה לו הפסיד, וכמודה שמחר לו דם. וככה הרבה ראשונים משתמשים בלשון הזאת, שזה כאין הודעה. בזה שהוא מסר את הפירות למוחזק, אז הוא כאילו הודה שזה שלו. עכשיו, בגמרא וגם בראשונים מוזכר כל הזמן שיש עדים. יש עדים שהוא הביא לו את הפירות. עכשיו, מה השאלה היא, מה קורה אם אין עדים? אין עדים שהוא נתן לו את הפירות, שדלה לצד הפירות, אין עדים, אבל יש הודעה. זאת אומרת, ראובן תובע את שמעון, מה אתה עושה בבית שלי, בשדה שלי? אומר לו, רוסייס, אתה מכרת לי. אומר לו, לא נכון, לא מכרתי לך. אומר, מה זה לא מכרת לי? הרי אתה באת ועזרת לי להוביל את הפירות הביתה. איך אתה טוען שלא מכרת לי? אומר לו, נכון שעזרתי לך להביא את הפירות הביתה, אבל לא מכרתי לך. אז למה עזרת לי להביא את הפירות הביתה? יש לי הסבר, אמרת לה, יש לו איזה הסבר. אומר הנתיבות, שהיות ויש כאן הודעה, אז אם יש עדים, אז יש כאן הודעת בעל דין לפני עדים. אם יש הודעת בעל דין לפני עדים, אז המוחזק זכה. אבל אם אין עדים, אלא הוא מודה, אם הוא מודה, הוא נאמן להסביר שמה שהוא נתן את הפירות היה בגלל סיבה אחרת. הוא נאמן לתרץ את מסירת הפירות שלו. אז אף על פי שהדיוק של הנתיבות הוא דיוק נכון, כי גם בשולחן ערוך, גם ברמב״ם, כתוב מפורש שיש עדים שהוא דלי ליצן הדברת, וזה יצר את החזקה. אבל לכאורה, בסברה, קצת קשה להבין. אם אני מודה שדלי ליצן הדברת, וזה נקרא שהחזקתי אותך בתור קונה של השדה, איך אני נאמן להסביר שלא התכוונתי לראייה, לא התכוונתי, אלא התכוונתי למשהו אחר? אני שואל שאלה נוספת. מה הדין אם ראובן תובע את שמעון, אומר לו, אתה היית אצלי בשדה, מה אתה עושה בבית בשדה שלי? אומר לו, אני קניתי את זה ממך. אומר המערער, לא קנית את זה ממני, אתה גזלת. אומר לו המחזיק, אני כבר נמצא פה 3 שנים, ואני אוכל פירות, ואתה שותק. איך אתה אומר שאני גזלתי? אומר לו המערער, אתה כבחינה, אני תובע ממך גם את הפירות,
וגם את הקרקע. אין לכם נמי, אני תובע את שניהם. עכשיו, יש פה דבר מוזר. אם המערער, אם המוחזק יביא את דין, שהוא היה 3 שנים בקרקע, אז פשוט שיש לו חזקת 3 שנים של אכילת פירות, והוא נאמן להגיד שהקרקע שלו. אם אין לו עדים שהוא היה 3 שנים בקרקע ואכל את הפירות, אין לו עדים. אז פשוט שהקרקע חוזרת. מה הדין עם הפירות? מה הדין עם הפירות? אומר המערער למוזק, אתה אכלת פירות 3 שנים, תשלם אותם. אומר לו המערער, המוזק למערער, אם זה נכון שאכלתי 3 פירות, 3 שנים פירות, אז הקרקע שלי. אומר לו המערער, לא, אכלת 3 שנים, ואתה גזלן, ומה שאני לא מחיתי זה לא בסדר, אבל זה עדיין לא, אבל זה עדיין לא מוריד את העובדה שאתה גזלן. מה קורה במקרה כזה? זאת אומרת, המערער טוען, אתה באמת אכלת 3 שנים פירות, אבל אתה גזלן. אומר המחזיק למערער, אם אתה מודה שאכלתי 3 שנים פירות, אם כן אתה מודה שעשה בשביל. אז לכאורה, יש בזה מחלוקת ראשון. כי כל הראשונים, מקשים פה קושייה, כל הראשונים שואלים, שאדם שהיה לו, אם עברו 3 שנים, יהיה מערער נאמן לטעון שגזלת מני את השדה. ומיגו של פירות. הרי אני יכול לטעון שלפירות הורדתי לך. אני יכול לטעון שלפירות הורדתי לך. ואז אני אהיה נאמן לפי אהבה אמינה. אז במיגו שהייתי טוען לפירות הורדתי לך, אני נאמן להגיד שאתה גזלת ממני. מכוח הקושייה הזאת, הוכיחו ראשונים, שאחרי 3 שנים, אני לא, ברור שאני לא נאמן להגיד לפירות הורדתי. זאת אומרת, אף על פי שהגמרא דנה בזה, אבל זה ברור שלא הייתה הווה אמינא, ולא הייתה דעה רצינית שבאמת הוא יהיה נאמן להגיד אחרי 3 שנים לפירות הורדתיך. אנחנו נצטרך להסביר למה לא. אבל זה ברור שהוא לא יהיה נאמן להגיד אחרי 3 שנים לפירות הורדתיך. כי אם הוא היה נאמן להגיד אחרי 3 שנים לפירות הורדתיך, אז הוא צריך להיות נאמן גם להגיד שהשדה גזולה, במיקו שלפירות הורדתיך. זו השאלה שהראשונים מציגים. אומר תוספות, תוספות שואל שאלה לגבי טענת גזל, בפחות מ3 שנים. שואל תוספות, ואם תאמר, ולהם לבמיגו, דיבה ימה לפירות תורדת חייב, למה אתה אומר שאם דלי ליצרנה דפרת? הוא לא נאמן להגיד. זולאי, שיהיה נאמן במיגו, שלפירות תורדת חייב, יש לומר, דעה ומיגו במקום עדים, ואנן סעדה, כיוון דדל ללצנה דפירה, מודהו שהיו הפירות שלו. זאת אומרת, כשהוא טוען שהוא גזל, אז הטענה הזאת לא יכולה להתקבל. היא לא יכולה להתקבל. למה?
כי ענן סעדה, שבעל הפירות, שהמוחזק מוחזק בהם. הראשונים האחרים לא השתמשו בלשון ענן סעדה, אבל הם טענו שזו טענה גריה. אנחנו הסברנו את היסוד הזה כמה פעמים, שמיגו מועיל לטענה שלא אמורה להתקבל בגלל שהתובע מוחזק, כמו פרוע מיגו במזויף, כן? שבלי מיגו לא היית נאמן לטעון פרוע, כי שטר בידי מה יפעל? אבל בטענה שיש ראותה בעצם הטענה, שיש הוכחה שהטענה עצמה לא נכונה, אז בטענה כזאת מיגו לא יועיל. כי כל מה שמיגו מועיל זה שאתה מוחזק, ואת אתה מוחזק, אז אתה נאמן בטענה שלך מכוח החזקה שלך. אבל במקום שאתה לא מוחזק, במקום שיש ראותה בטענה מצד עצמה, שזה טענה גריה, במקום כזה לא מועיל מיגו. ככה אומר רבינו, הנה ככה אומרים עוד ראשונים. הראש, התוספות. התוספות אמר שזה כנגד ענן סעדה, זאת אומרת, זה כמו מיגו להוציא כזה, זה מיגו נגד ענן סעדה, שאי אפשר להגיד דבר כזה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, אומר תוספות, ויש לו מדה ומיגו מגידים. ועוד, דינו רוצה לטעון לפירות או הדתי, אלא תובע הקרקע והפירות. זאת אומרת, תוספות יש לו יסוד. והיסוד הזה של תוספות, נתקלנו בו בכמה וכמה פעמים, שכשהראשונים מגדירים את זה מיגו לחצי טענה. זאת אומרת, כשאדם יש לו טענה, שבטענה הזאת הוא יקבל 100%, יש לו מיגו שבמיגו היה מקבל 50%, אז זה לא מיגו, כי זה מיגו לחצי טענה. ומיגו לחצי טענה לא אומר. ככה אומר תוספות. עכשיו, הרמב״ם, שהוא הולך, הוא שואל את השאלה, זאת אומרת, כשהנה, מה שהגמרא פה אומרת, ואני מלבטו שלו, זכר שלוש לא, אמר הבא שלו רב קנה, היא לפי רחתם מה ולמד. אז פה הראשונים שואלים, שלכאורה הרבה שבשאלתו, רוצה להגיד, שאם נניח אדם היה בשדה 5 שנים, יהיה נאמן לטעון, המוכר, לטעון לפירות הורדתי. אז שואל הרמב"ן, רגע, אם אתה אומר שהוא יהיה נאמן להגיד לפירות הורדתי, כן? אם אתה אומר שהוא יהיה נאמן להגיד לפירות הורדתי, אז שיהיה לו מיגו שיכול לטעון שזה גזול. למה אין לו מיגו שיכול לטעון שזה גזול? אז אומרים הראשונים, הפוך, שהוא יוכל לטעון זה גזול במיגו של הפירות, אומרים הראשונים, לא, אם הוא ייתן לפירות, הוא יפסיד את הפירות. עכשיו שהוא טוען גזול, הוא רוצה לקבל גם את הפירות בחזרה, לכן הוא לא ייתן לפירות הורדתי. ככה אומרים הראשונים. מקשה הרשב"א, קושייה. איך יכול להיות דבר כזה? אם אתה תובע את הפירות, אתה מודה שהוא אכל 3 שנים. אם אתה מודה שהוא אכל 3 שנים, הוא מוחזק. אז אתה לא יכול לתבוע את הפירות. הרי אם אתה תובע את הפירות, אתה מודה שהוא מוחזק. אם אתה מודה שהוא מוחזק, אתה לא יכול לתבוע, לכן אי אפשר להגיד שהוא יתבע את הפירות. הראשונים שלא רצו לתרץ את התירוץ הזה של הרשב"א, מה הם הבינו? הם הבינו דבר כזה, תקשיבו טוב. כשאני מודה שאתה אכלת את הפירות, את השדה שלי 3 שנים, אי אפשר לבוא אליי ולומר, רגע, אם אתה מודה שהוא אכל את השדה 3 שנים, אם כן אתה מודה שזה שלו, אני לא מודה שזה שלו,
אני לא מודה שזה שלו, אני מודה שיש לו הוכחה שזה שלו, כן? אני מודה שיש לו הוכחה שזה שלו, אבל אני לא מודה שזה שלו. אז יהיה באמת דבר מעניין. ראובן תובע את שמעון. אתה היית בשדה שלי 3 שנים. תחזיר לי את השדה ותחזיר לי את הפירות. אומר לו, שמעון, אני הייתי בשדה ואכלתי 3 שנים. אני מוחזק, עכשיו השדה שלי. אומר לו, ראובן, לא נכון, אתה גזלת. עכשיו, לשמעון אין עדים שהוא אכל 3 שנים. אין עדים שהוא אכל 3 שנים. רק מה? ראובן מודה שהוא אכל 3 שנים. אבל הוא לא מודה שהוא מוזק. הוא לא מודה שהוא מוזק. אז יש לנו פה דיון מעניין. אומר הרשב"א, אתה לא יכול לתפוס את החבל משני הקצוות. אם אתה תובע ממנו את הפירות שהוא אכל בשלושת השנים, אם כן אתה מודה שהוא אכל 3 שנים, אם אתה מודה שהוא אכל 3 שנים, הוא מוזק. אומר התובע, מה פתאום? נכון, עשיתי טעות שלא מחיתי, לא הייתי בסדר, טעיתי, חטאתי, אביתי, פשעתי, הכל נכון, אתם באמת צודקים. אבל למעשה, אין לבן אדם הזה עדים שהוא היה בשדה 3 שנים, אם כן אין לו עדים על חזקתו, אם כן הוא לא מוזק, והקרקע חוזר אליי. אלא מאי? אלא מאי? איך אני תובע את הפירות? הרי אם אני מודה שהוא אכל את הפירות, אז אני מודה שהוא מוזק? לא, אני תובע את הפירות כי הוא גזל פירות, ואני תובע שהוא גזל את הפירות. אם אתם זוכרים, כשהסתכלנו ברבניי נשמה, שהרבניי נשמה הייתה אהבה ממנו של הגמרא, שבעד אחד על 3 שנים יצטרך לשלם את הפירות. והסביר רבניי נשמה, שבכל מקום שהקרקע חוזרת, אז זה שאוכל את הפירות נחשב גזלן לגבי הפירות. הרי אם הוא צודק, אז השדה גם שלו, זה לא משנה. אבל היות והוחזק השדה בחזקת המרקמה, ואתה אכלת פירות שהן בחזקת מרקמה, אז אתה הוחזקת כאוכל פירות בגזל. רק מה? שמה דחינו את, דחתה את זה הגמרא, מכיוון ששמה מדובר בעד אחד. הרי אני לא מודה שאכלתי פירות. אז באמת, התובע לא מודה באכילת פירות, אלא שמה מדובר בעד אחד שמחייב שבועה. אז אנחנו אומרים שהיות בעד, העדות שלו לטובתי, לא יכולה להזיק לי. זה דין בעדות. אבל מי אמר שאותו יסוד קיים גם בהודעת בעל דין? אולי בהודעת בעל דין, הגדר הוא אחר. אולי בהודעת בעל דין, אז אני יכול לתבוע ממך את אכילת הפירות. למה? כי בזה שאני מודה שאכלת את הפירות, אני רק מודה שיש הוכחה שזה שלך, אבל אני עדיין לא מודה שזה שלך. משל למה הדבר דומה? משל, בא בן אדם ותובע את חברו חוב, בשטר. אומר הלווה, אבל אין לו את השטר, השטר נאבד. השטר נאבד. אומר הלווה, כן, אני מסכים שיש שטר, אבל פרעתי. אתה לא נאמן לטעון פרעת נגד שטר. מה זה משנה? אבל למה יעשה? אני טוען פרעתי. ואתה לא יכול לסמוך על ההודעה שלי שיש שטר כדי לגבות בו. מכיוון שההודעה שלי לא מחייבת. הודעה, אמרנו, זו הודעה כשמחייבת. כשאדם מודה בחיוב, אני לא מודה בחיוב, אני מודה שהישתה, אני מודה שהעדים, הכל נכון. אבל למה יישא? אין עכשיו עדים. ואני טוען שאני לא חייב, כי אני שילמתי. אז נכון שאם היו פה עדים, אני לא הייתי נאמן. אבל אין עדים. אז אני נאמן. אז אני עכשיו מנסה להבין מה שהרשב"א אומר. הרשב"א כאילו אומר פה יסוד מחודש. אם אתה מודה שהוא אכל 3 שנים, אתה בעצם מודה שהשדה בחזקתו. אז לבוא ולהגיד, נכון, הוא אכל 3 שנים את השדה, אבל הוא אכל בגזל, ואני רוצה את הפירות ואת הקרקע. אומר הרשב"א, אין דבר כזה. אם אתה תובע את הפירות, אתה בכך מודה שהוא היה שם 3 שנים, ואכל את הפירות,
אז אתה מודה שהוא מוזל. אומר הרשב"א, לא, אני טוען שהוא גזל. אז אם היה לו עדים שהוא אכל 3 שנים, אז היה עדים שהוא מוחזק, אבל אין עדים. אם אין עדים, הוא לא מוחזק. כי אני לא התכוונתי להודות כדי להגיד שזה שלו, אני טוען שזה לא שלו. אז יש פה. מה יענה על זה הרשב"א? הוא אומר לו, היות ואם הטענה שלך אמיתית, אז ההודעה שלך היא שהוא אכל, שהוא היה שם 3 שנים. אם אתה מודה שהוא אכל 3 שנים, אז הוא מוחזק. לפי אותו היגיון של שתי ההבנות האלה, אפשר לדון מה קורה בדלי לצנה דפרה. לפי אותו היגיון. אני אומר, מה אתה עושה בשדה שלי? אתה טוען, רוסייס, אתה מכרת לי. אני אומר, לא מכרת, אתה גזלן. ואז אני אומר, אבל אתה הרי הבאת לי פירות. עונה המוכר, אתה צודק, הבאת לי פירות. אבל לא בתור הודעה על בעלות, אלא בגלל סיבה אחרת. אני נותן למטה. אומר הנתיבות, היות וזה בגדר הודעת בעל דין, הודעת בעל דין, אני נאמן להגיד שלא התכוונתי להודות, אלא התכוונתי לא התכוונתי להודות. אם יש עדים שהבאתי, אז זה נקרא, הודעת בעל דין בפני בית דין. הודעת בעל דין בפני בית דין, אז אתה מתחייב, אז אתה לא יכול עכשיו לפרש את מה שעשית. אבל אם אין עדות על הודעת בעל דין שלי, אלא אני הודיתי שאני דעדה לליצנה, אז אני נאמן להסביר מה התכוונתי בדעה לליצנה. ואני נאמן לתת המטלה לדברים האלה. וזה יהיה תלוי בהבנה שאנחנו מבינים את זה. אתם קולטים מה שאני אומר? זה מובן? יש פה עוד נקודה יש פה מושג מיגו לחצי טענה. עכשיו, יש פה רמב"ן, שתי קטעי רמב"ן. שלדעתי צריכים עיון רב, צריכים ללמוד אותם בעומק. גם הרמב"ן עצמו כותב צריכים ללמוד אותם בעומק. אני אגיד לכם פלפול. התוספות בשתי מקומות אמר שלא אומרים ניגו כשיש לבן אדם הזה סיבה מדוע הוא מעדיף לטעון את הטענה הזאת מאשר הטענה הזאת. כה הסביר התוספות שהיות הוא רוצה לתבוע גם את הקרקע ולא רק את הפירות, לכן אין לו מיגו. הוא אמר את זה גם לאל. דף למדגימל המודבט, כשהגמרא אומרת שאם הוא טען שלפאות ירדתי הוא נאמן, זה לא חצי קינוש, שאל תוספות אם כן הוא יהיה נאמן גם להגיד שכשהוא טוען שהוא קנה את השדה, הוא יהיה נאמן לגבי הפירות במיגו שהיה טוען לפאות ירדתי. אומרת תוספות, אין זה מיגו, שהרי בא לתבוע גם הקר. אם כן, בשתי מקומות, אומרת תוספות את היסוד, שלא אומרים מיגו, במקום שהוא רצה לתבוע יותר. מה שהקדמונים קוראים, מיגו לחצי טענה. זאת אומרת, כשאני טוען טענה, יש לי מיגו, שהייתי יכול לעשות משהו, אבל המיגו הזה מועיל רק לחצי טענה, זה לא מיגו. כי יש לי ספרה, למה אני לא רציתי לדעת? עכשיו, הרמב"ן בשתי מקומות מדבר על הנושא הזה. הוא מדבר בדף למדגימל,
שמה אומר הרמב"ן, ואני קורא את זה ברמב"ן, בדף ל"ג עמוד ב', באמצע הקטע אמר רב צבי, איתוין ואומר לפרוס ירדתי. אז אומר הרמב"ן כך, ואיכא למידה, איהכי, כי כאמה לקוחי בידי, ואכלתי השני חזקה, ואתו סעדר, ואכלת תרתי שני. עמי הדרי פרק, למנה במיגו שיכול לומר, אינה אכלי ודידי אכלי, ולפירות ירדתי. וקיבלתי בפירוק קושייה זו. ומיגו לגרוע לא אמרינה. כלומר, אין אומרים מיגו די יכול לומר לפירות ירדתי, והיה נאמן לומר לפירות, יהיה נאמן, והשיקור משקר. והיית לא אמר לפירות ירדתי מפני שהוא רוצה אף גופה של קרקע. לפיכך לא נאמן אף לגבי הפירות. דעלי כלמי ממל ישקר, שהרי לנת עצמו רוצה לשקר. זה תוספות, נכון? כן, מובן? ואם תאמר, המרן דאיכא דליכא סעדי, דאכל, מהימן לומר אחלי ודידי אחלי, מי גדיבה אמר לא אחלי מעולם, הוא מפסיד ערה, בפירש הרב שמואל, ומי גדיבה אמר לא אחלי לפירות, אלא פוטה. טוב, זה כבר ראינו ברשב"ם שם. מוסיף הרמב"ן, ויש אומרים דאין צורך לדברי רבי שמואל. דעתם, כיוון דליכא סעדי דאכלי, ואי שתי, נפטר, כי אמר אכלי ודידי אכלי, הרלה הפה שאסר הוא הפה שהתיר. ואף אגב דחית אין לקוחי בידי עלו מעלה מרתפי מהמן, שהרי אינך יכול לטובעו פירות, אלא על פי הודעתו. כותב הרמב"ן יסוד, מה אני אמרתי שלא אומרים מיגו לגרוע? למה? כי כל הסברה של מיגו שמה לא לשקר, ופה יש לו סיבה לשקר, כי הוא תובע גם את הקרקע, זה נכון במיגו, אבל זה לא נכון בפה של אוסר. כי היות וסוף סוף, כל מה שאתה יודע את אכילת הפירות שלו, אתה יודע רק ממנו, אז אתה לא יכול להשתמש בו דעתו לתבוע ממנו פירות, כי ההודעה שלו הוא לא התכוון להתחייב את עצמו, אלא הוא התכוון רק לטעון. בדבר שאדם מתכוון רק לטעון, אי אפשר להשתמש בזה כודעת בדין, ובזה אומרים מיגו לחציתן. ככה אומר הרמב"ן. רב. כן. למה התוספות לא מסביר ככה גם? התוספות סוברים... כשהתוספות סובר שפה שעושה זה מיגו רגיל. זה קצת יותר טוב. זה אחד הדוגמאות שיש הבדל, יש מחלוקת אם יש הבדל בין פה שעושה למיגו. עוד סיבה, כי יש מחלוקת ראשונים שאז דיברנו עליה, האם מועיל מיגו בפירות, כן? אבל איכא דאיכא סעדי דאכל תרתי שניהם, ואילו אמר לפירות ירדתי, היה מגרע טענתו, אז אין לי פה מה לשקר. טוב, אחרי זה הוא מעריך קצת, אם אומרים מיגו לחצי טענה, כותב הרמב"ן בסוף המשפט, בסוף הקטע, וזה הכלל צריך עיון ובדיקה בתלמוד, האם יש מושג של מיגו לחצי טענה או לא, וזה הדבר נכון. אז אם כן, הרמב"ן מפקפק ברעיון הזה של תוספות. אצלנו בסוגיה, כותב הרמב"ן כך, ואני מילה בתוך שלוש, אבל אחר שלוש לא, פירוש. אף אגב דמתניתי דקטני חזקה, ואי סלקא דת אחר שלוש נאמן לומר לפירות הורדתי, עקרת כל החזקות,
כי הוא נאמר להגיד את כל פירוש הבעלמא הוא לתירוץ מילתא בדה מתניתין בחזקה, זאת אומרת, זה לא חידוש, זה פשוט שאדם נאמן בתוך שלוש להגיד את פירות הורדתי ולא אחרי שלוש. ואחרי כמה נאמין לתוך שלוש, דעבד איניש דמד ליצענה לפרי ושתי, אבל אחרי שלוש לא. כיוון דמשאיר זמן לא שעד כי איניש ולוקח פירות. ויש מפרשיים, בסלקא דעתך, דחיתא קון רבנן חזקה, איכא דלא תאים. אבל היא טען ואמר לפירות הורדתי ואין חזקה מועלת. יש באמת הווה אמינא כזאת, שאולי אם הוא טוען לפירות הורדתי לא יהיו חזקה, ולא די. אם כן, אף הכא דלא תאי נאמן, לומר פלוני גזלנה, מי גודי בי אמר לפירות הורדתי. עכשיו יש פה קטע חשוב מאוד של הרמב"ן. דבר ברור הוא, בוודאי חזקה לאו כעדים דמיה. ומיגו במקום חזקת שלוש שנים אמרינן בכל מקום. מה הרמב"ן פה אומר? הרמב"ן אומר שיכול להיות, הרי אנחנו הרי הסברנו את שיטת הרמב"ן, שכשאדם נמצא בקרקע, אז החזקה שזה שלו, בגלל שהבעלים שותק, אז החזקה שזה שלו. ואם אתה בא על ידי מיגו להגיד שאתה לא מוזק, אז מיגו לא הוציא. ומיגו לא הוציא ממוזק. אלא מה? נגיד לא. הרי הרמב"ן הוא מאלה שלא ברור מה שיטתו במיגו לא הוציא. הוא הרי בעצמו ציין שזה לא ברור, שזה לא ברור לרמב"ן אם אומרים מיגו להוציא או לא אומרים מיגו להוציא. אבל לכל הדעות, מיגו נגד חזקת בעלות, לא אומרים. זה אם אתם עם אלה שזוכרים את מה שלמדנו פרק ראשון, שלא מועיל מיגו נגד חזקה שמה שתחת יד אדם הוא שלו, מה שאדם מוחזק בשלו. אז לא מועיל מיגו נגד, אתם זוכרים? זוכרים שדיברנו על זה? אה? כן? פה אפילו אני זוכר שהייתי. כשאני מדבר על מה שהיה שנים קודם, אז אני מבולבל, אבל עכשיו אני זוכר. אם כן, לכאורה, מה הרמב"ן כאן אומר? שזה דבר פשוט! שמיגו נגד חזקה מועיל. זה מתאים למה שאנחנו הסברנו, שיש שתי סוגים של מה שתחת עברנו שלו. והחזקה הזאת שאדם נמצא בקרקע, ובגלל שהשני לא מוחה, הוא מוחזק, זה לא כמו חזקת מטלטלין, שזה נקרא ממש, בתחת ידו זה נקרא בעלות פרועה. זה רק חזקה. חזקה. אז מיגו יועיל נגד חזקה כזו? כך כותב הרמב"ן, דבר ברור, שמיגו נגד חזקה כזאת תועיל. למה? כי יש לנו מרא קמא, ויש לנו מוחזק. ואנחנו לא, זה לא כמו מטלטלים שנמצאים ברשות התופס אותם לגמרי, אלא זה רק חזקה שאם בן אדם נמצא ואמר כמה שותק, נסתום איזה שלו. זה רק חזקה באלמה. מיגו יועיל נגד חזקה כזאת כדי להצדיק את אמר כמה. ככה כותב הרמב"ן, צורה ברורה. והחזקה לאו כעדים דמיה, ומיגו במקום חזקה זה שלוש שנים אמרינה בכל מקום. ודאמר רבשי אי לפיר אך דמייב למיבד, לאו למיימד לסבר רבשי שיהיה נאמן לומר לפירות הורדתי לאחר שלוש. דלי כדתי סקדתי, אלא שאלה בעל מהו דקביים. כן. טוב. זה, אחרי זה נמשיך את זה. אבל לכאורה יש פה שאלה. מה הרמב"ן שואל? הרמב"ן שואל, אם אתה אומר, שלפירות רדתיו נאמן אחרי שלוש, אז הוא יהיה נאמן גם להגיד לפירות רדתיו. אז יהיה לו מיגו שהוא יכול להגיד זולת יד. אז לכאורה, יש פה תירוץ פשוט. יש פה תירוץ פשוט, כמו שתוספות אמר. אמנם תוספות לא אמר את זה על השאלה הזאת, אבל תוספות אמר את זה על שאלה דומה.
למנהיג ודיבה על מלכות או הלכים. כן? אז יש פה לכאורה שהוא רוצה לתבוע גם את הפירות וגם את הקרקע. למה הרמב"ן לא התייחס לשאלה הזאת? אז או שהוא סובר כמו הרשב"א, שבמקרה כזה הוא לא יכול לתבוע את הפירות בכל מקרה, מכיוון שאם הוא מודה שהוא אכל את הפירות, אז הוא מודה שהוא מופעד. אז זה לא נכון. דבר מה יכול להסביר עוד פעם מה הבעיה ברמב"ן? השאלה שלי, למה הרמב"ן לא תרץ, הוא לא נאמן לטעון זולה במיגו של פירות אוהדתי, בגלל שאין, זה מיגו לגרוע, הוא רוצה לטעון, הוא לא רוצה לטעון את זה. הוא לא רוצה לטעון את זה, כי הוא טוען זולה כדי לטבוע גם את הפירות. למה הוא אומר זולה? כי הוא רוצה לטבוע גם את הפירות, ולא אומרים מיגו בקאי גבנה. כן? אז לפי מה שלמדנו עכשיו ברמב"ן, שזה לא כל כך פשוט שלא אומרים מיגו לחצי טענה, מיגו לגרוע. ובמיוחד, אפילו שכן אומרים, אומרים את זה רק כשהוא בא לתרץ את עצמו. כשהוא מביא חזקה שהוא אכל שנתיים, הוא לא יכול להגיד מיגו שלא הייתי מודה בכלל שאכלתי פירות, כי הוא רוצה להגיד שהוא אכל פירות. אבל פה, מה הוא טוען? הוא טוען שהקרקע לא שלך, ואני טוען שזה גזול, יש לי מיגו שהייתי יכול לטעון, שלפירות הורדתי לך, אלא מה, שאני אומר גזולה כדי לטבוע גם את הפירות, אבל הפשט הוא הרי סוף סוף אין לה מוחזק חזקה, כי העובדה שהוא אכל, הוא אכל לא מוכיחה, הוא קנה את הקרקע, בשלומה, אם הוא טוען, דלת יצא לזה פרה, אז הוא הודה שנתת לך את הפרות, שם אין מיגו, למה גם שם לא נגיד מיגו שהוא אמר לפרות, מה שתוספות אמר, שזה מיגו נגד עדים, זה מיגו נגד דנן סעדו, אבל במקום, במקום שהוא יכול להניתון גזולי בידי, גזולי בידך, במיגו של פרות הדתי, אי זה מיגו לחצי טענה, מיגו לחצי טענה, לפי מה שהרמב"ן הסביר, זה רק חסרון נגד מוחזק, שצריך להחזיק את עצמו. אדם שטוען, אכלתי פירות שנתיים, אז הוא לא יכול שיהיה לו מיגו שלא אכלתי פירות, או שירדתי לפירות. כי הרי שם הוא רוצה, הוא טוען את הטענה שלו כדי להחזיק בשדה, והוא לא מצליח. אז שם, אז שם אי אפשר להגיד שיש לו מיגו, כי זה גוף מה שהוא טוען. אבל פה, מה הוא רוצה? אנחנו רוצים לדון אם המוזג מוזג בקרקע או לא מוזג בקרקע. כמו הפשע אוסר כזה. בקיצור, הנושא הזה, מה שרמב"ן לא רוצה להגיד את המיגו, שלהגיד שאין פה מיגו, לכאורה צריך להבין למה לא, למה אין פה, למה הוא לא אמר את התירוץ של תוספות? אז חייבים לומר שאצל הרמב"ן הנושא הזה של מיגו לחצי טענה לא כל כך ברור, כן? כי הרמב"ן הזכיר שם הסברה שבמקום שכל מה שזה הפה שעושה, במקום שזה הפה שעושה, אז כן מועיל מיגו לחצי טענה. יש פה מקום לפלפל, אם זה דומה לשם או לא, אם זה דומה לפשע עושה, מכיוון שאתה לא מוחזק בקרקע, אם אני יכול לטעון לפירות הורדתיך, אם כן יוצא שמה שאתה נמצא בקרקע לא מחזיק אותך בקרקע. אני יכול, כי אתה לא מוחזק. מה שהרשב"א אומר,
ואם תומה שאין כאן מיגוד עודפי מיכלי מאות גזולה, כחד את זה דעה עובר, לא היא, ואפילו בטוען גזולה אינו רשאי לדבוע פירות, שאם כן הוא מודה בחזקתו. וזה פלפלנו בסברה הזאת, אם כולם מסכימים לה. טוב, אני משאיר את זה פתוח. אומרת, יש פה מקום לפלפל בדעת הרמב"ן, האם, למה הרמב"ן לא קיבל את סברת תוספות, לא אמר את סברת תוספות, שיש פה מיגו, שהמיגו לא טוב כי הוא רוצה לתבוע גם את הפירות. הרשב"א טען בגלל שהוא לא יכול לתבוע את הפירות, כי אם הוא מודה שהוא אכל את הפירות, אז שהוא אכל את הפירות, אז הוא מודה שהקרקע שלו. הסברנו שזה לא פה, פלפלנו בזה. עכשיו השאלה יכול להיות סברה אחרת, שהסברה הזאת של תוספות, שבכל מקום שיש לבן אדם סיבה למה הוא לא טוען טענה מסוימת, אז לא אומרים מיגו, ראינו שהרמב"ן לא בהכרח מסכים עם הסברה המהלך הזה, כי הרמב"ן חילק שדווקא באדם שיורד לפירות, הוא טוען שהוא קנה את הקרקע, אז אנחנו אומרים שאין לו מיגו על הפירות, שהוא יכל לטעון את הפירות, כי הוא רוצה את הקרקע. אז מה שהוא תובע את הקרקע, אי אפשר לקבל. על זה אין לו מיגו. אז לכן הטענה שלו לא מתקבלת בכלל. אבל במקום שזה הפה שעושה, זאת אומרת, במקום שכל מה שאנחנו באים לתבוע את הפירות, זה בגלל ההודעה של המתבעת. אז במקום כזה אי אפשר לחייב אותו מכוח ההודעה שלו, אפילו שאין לו מיגו טוב. עכשיו יש מקום לפלפל פה למה זה דומה. האם כשאדם שמוחזק בקרקע ובא למערער, למערקם, הוא אומר לו, למה שתקת 3 שנים? הוא אומר, מה פוש, למה שתקתי? אני יכלתי לטעון שלפירות הורדתיך, ואם כן, אתה לא מוחזק. אז אם כן, החזקה היא לא חזקה. לא רציתי, הרי לא טוען לפירות הורדתיך, למה? למה אתה לא טוען לפירות הורדתיך? כי אתה רוצה לתבוע גם את הפירות. הרמב"ן, שגישת הרמב"ן הוא שמיגו זה מוחזקות, מיגו זה לא סתם סברה שהוא מעדיף לטעון את הטענה הזאת מול הטענה הזאת. אלא מיגו זה חזקה כזאת, שאדם מוחזק, כן, פה אמר כמה מוחזק בקרקע, כי אין חזקה של המוחזק, חזקה מספיק גדולה. יש מקום לפלפל בזה, אני משאיר את זה ככה. מה שכן צריך לדון פה, זה איך להבין את מהלך הגמרא. הגמרא שואלת שאלה. עכשיו, יש פה כמה דברים לא מובנים. ואנחנו קצת פלפלנו בזה בהתחלת הלימוד. יש בחזקה 3 מרכיבים. יש מושג שקרקע בחזקת בעליה עומדת, ואתה לא נאמן לטעון שקנית, אלא אם כן יש לך שטר. זהו, זה שלב א'. שלב ב', שאם היה 3 שנים בשקט, אז אתה נאמן לטעון שאיבדת את השטר. שלב ג', כדי שיהיה 3 שנים בשקט, צריך ש... אמר כמה לא ימחה. 3 שנים קורמות למחה. עכשיו, יש פה, איך אומרים את זה? חתול שרץ אחרי הזנב שלו. כי למה 3 שנים, למה אחרי 3 שנים אני מותר לי לאבד את השטר? כי אם הוא שתק 3 שנים ולא מחה, הוא כבר לא יכול למחות יותר. אז איפה זה מתחיל? איפה הגלגל מתחיל? תוספות פה מקשה קושייה. תוספות אומר, לפי מה שאפשר להבין את ההווה אמינא בגמרא. אם כן, אז המוחזק צריך להחזיק את השטר יותר מ3 שנים. יוצא שתוספות הבין שמה שמותר
למחזיק לאבד את השטר, זה בגלל שהיה 3 שנים שקט. זו הסיבה שמותר לו לאבד את השטר. הוא יכול לטעון, אחרי שראיתי 3 שנים שקט, אז לא מחיתי יותר, אז לא נזהרתי יותר בשטר. ככה זה המהלך של תוספות. אבל אפשר ללכת הפוך. אפשר ללכת הפוך. אפשר להגיד לא. מה שאנשים מאבדים את השטר אחרי 3 שנים, זה טבע האדם. שאחרי 3 שנים הוא מאבד את השטר. ולכן, אם אתה רוצה שהוא לא יאבד את השטר שלו, או יותר נכון שלא יטען שהוא יאבד את השטר שלו, אתה צריך למחות בתוך 3 שנים. עכשיו, הוכחנו שאי אפשר להגיד שמה שבן אדם מאבד את השטר 3 שנים זה סתם. אם עוברים 3 שנים הוא מאבד את השטר. אי אפשר להגיד ככה. כי הרי כל הפרק לימד אותנו שכדי שהמערער יצטרך למחות, צריך שהחזקה של 3 שנים תהיה פרפקט. לא, בלי דילוגים, בלי תירוצים, צריך שיהיה מושלם. אם היינו אומרים שהסיבה שבן אדם מאבד שטר אחרי 3 שנים זה בגלל שהוא שלפר, אז מה זה משנה אם הוא יחזיק רצופות או לא רצופות או כל הדברים האלה? אז רואים שהביאור הוא ככה, שאם אני המחזיק נמצא בקרקע 3 שנים ולא, אין פרץ ואין צבחה ואין יוצאת, אין תלונות, אין כלום, אז אני מרשה לעצמי לאבד את השטר. אם כן, אומר תוספות, אתה יודע למה הוא לא מחה? אתה יודע למה הוא לא צעק? כי הוא יכול לטעון לפירות הורדתיו. אם כן, אתה לא יכול לסמוך על זה שעברו 3 שנים בשקט. עכשיו, תוספות אומר שזה לא נכון. אבל למה זה לא נכון? אני רוצה לקרוא אתכם את הרמב״ם. אם אני לא טועה, דיברנו על הרמב״ם הזה, הזכרתי שיש ברמב״ם איזה קושי, איזה סתירה בתוך דבריו. הרמב״ם פרק י' הלכה א', פרק י' הלכה, אומר הרמב״ם כך, כל הקרקעות הידועות לבעליהם, אף על פי שהם עתה תחת ידי אחרים, הרי הם בחזקת בעליהם. כיצד? ראובן שהעם משתמש בחצר כדרך שהעם משתמשים בחצרותיהם, דרבה, סוחרה לאחרים, בונה, סותר, ואחר הזמן בא שמעון וטוען עליו ואומר לו, חצר זו שתחת ידך שלי וסחורה היא בידך, או שאולה או גזולה. וישיבו ראובן שלך הייתה, ומחרתה לי, או נתתה לי מתנה. אם אין עדים לשמעון שהייתה ידועה לו, נשבע ראובן אסת ויעמוד מקומו. אבל אם הביא עדים שמעון שחצר זו שלא הייתה, הרי בחזקת שמעון. ואומרים לראובן, הווה ראיה שמחרה ונתנה לך. ואם לא הביא ראיה, מסלקין אותו ממנה ומחזירין אותה לשמעון. אף על פי שאין ראובן מודה לשמעון שהייתה שלו, שהרי יש לעדים לשמעון. במה דברים אמורים שמצריכים ראובן להביא ראיה או הסתלק, ושלא נשתמש בזמן מראובן. אבל אם הביא עדים שאכל פירות קרקע זו 3 שנים ברצופות, ונהנה בכולה כדרך שנהנה כל אדם באותה קרקע, והוא שהיה אפשר לבעלים הראשונים שידעו בזה שהחזיק ולא מחובו, מעמידים אותה ביד ראובן, והיא שווה ראובן אסת, שמחרה לו שמעון, או נתנה לו, והיא פטר.
מפני שאומרים לשמעון, אם אמת אתה טוען, שלא מכרת ולא נתת, למה היה זה משתמש שנה אחר שנה בקרקע אחר? ואין לך עליו לא שתה שכירות ולא שתה משכונה, ולא מחית בו. טען ואמר מפני שלא הגיע אליי הדבר, שהרי הייתי במדינה רחוקה, אומרים, אי אפשר שלא יגיע הדבר בשלוש שנים, וכיוון שהגיע היה לך למחות, ותודיע שפלוני גזל, ולמחר את בעינו בדין, הוא לא מחית, אתה הפסדת על עצמך. אז פה הרמב״ם סותר את עצמו, תוך כדי דיבור. כשהרמב״ם מזכיר שהיית צריך למחות, מזכיר הרמב״ם רק גזל. הוא לא אומר, אי אפשר שלא יגיע, וכיוון שהגיע היה לך למחות בפני דין, ותודיע שפלוני גזל אותי. למה רק שפלוני גזל? שפלוני אוכל, כל הטענות, כשהרמב״ם מזכיר את התביעה על המרקמה, אז הוא מזכיר גזל. רק גזל, הוא לא מזכיר מחאה אחרת. כן? אם אני לא טועה, הרמב״ם בשום מקום לא מביא שאת המחאה של פירות הורדתי או לא, כן אומר. כיצד המחאה? בסוף כן. אומר בפני שניים פלוני משתמש בחצרי גזלנו. וכן אם אמר להם זכוריי בידו, ואם יטעון עליי שמחרתי, אני תובע אותו בדין. הרי זו מחאה. אבל כשהוא הביא, זאת אומרת, הוא הביא את הדין הזה, שגם זה נקרא מחאה. כן? אבל ולמעלה, הוא הביא רק את המחאה הפשוטה. ופה, אבל, אז מה נגיד? שהוא דיבר על דרכו שלו, אלו. אבל כשהוא הזכיר את הטענה שמפני מה, ואין לך עליו לא שתה שכירות ולא שתה משכונה ולא מחית. אז פה הוא מזכיר שתה משכונה ושתה שכירות. מה אפשר? הביור בזה הוא ככה. כשאדם נמצא בקרקע שלוש שנים ואין ערעור על זה, זה ריאותה. זה מה שכתוב פה בגמרא. אם אדם נמצא בקרקע שנה אחרי שנה, והמאמר כמה לא מערער נגדו, זה ריאותה. זה מה שכתוב. למה זה ריאותה? מסביר הרמב״ם, זה ריאותה לא בגלל שהוא לא מחה. הריאותה היא שאיך יכול להיות שפלוני משתמש בשדה שלך, ואתה אין לך שום הוכחה שזה שלך. זה הייתה הריאותה. אני יכול לטעון, הוא אריס, אני יכול לטעון, זה משכנתה, אני יכול לטעון, שזה שנתתי לו לפירות. אם כן, זה לא ריאותה מה שהוא נמצא בשדה. אומר הרמב״ם, זה כן ריאותה, כי לא יכול להיות שבן אדם יהיה בשדה שנה אחרי שנה ואין לך שום הוכחה נגדו. אין לך משהו שאתה מחזיק ביד. לכן הרמב״ם מתחיל
שהשלוש שנים בנוי על זה, שבן אדם לא היה שותה, אם מישהו אוכל את הפירות שלו שלוש שנים, אם אין לי ראייה נגדו, אם אין לי איזו הוכחה שהקרקע שלי. אדם לא היה שותק בקרקע. זה הקוש, זה, ככה הרמב"ם מבין את הגמרא פה, זה הקושייה וזה התירוץ. הקושייה הייתה, שאלת הגמרא הייתה, אם בן אדם, הרי פה כל הראשונים מתקשרים. הגמרא אומרת, מה עושים אם ירד לפירות? למה הגמרא לא הבינה שמחאה וגמרא? שיעשה מחאה וגמרא. למה הגמרא עשתה מזה קושייה? למה זה חידוש? אז הרמב"ם הסביר, התוספות מביא גם ככה, שהחידוש פה הוא שזה נקרא מחאה. היינו יכולים לטעון שמחאה זה רק גזלנה, גזלנו. רק זה נקרא מחאה. אבל דבר, אם אני לא אומר שהוא גזלן ואני תובע אותו בדין, זה לא מחאה. ככה הרשב"ם מסביר, ככה מסביר תוספות. לרמב"ם זה לא היה מספיק. זה נכון שיש פה איזה חידוש שגם מחאה כזאת נקראת מחאה. ככה לשון הרמב"ם. אומר בפני שניים משתמש בשדי, גזלן, ולעתיד אני תובע אותו בדין. וכן אם אמר להם, זכוריי בידו או משכונה, ואם יטעון שמחרתי, אני תובע אותו בדין, הרי זה מחאה. זאת אומרת, כתוב פה בגמרא החידוש שגם זה נקרא מחאה. אגב, יש פה חידוש ברמב"ם. שזה חידוש שבנוי על הגמרא לקמן, שהוא צריך להגיד אני תובע אותו בדין. מחאה כולל שאני אתבע אותו בדין. לכאורה, מילא בגזלן, מובן למה צריך להגיד אני תובע אותו בדין. אבל באוכל פירות איזה תובע בדין שייך, הרי הוא ממש איך תובע בדין. והרמב"ם, כן, אני צריך להגיד לשון, שאם הוא לא... שאם הוא יטען שזה שלו, אני תובע אותו בדין. אבל לא זה שורש העניין. שורש העניין שכשעוברים שלוש שנים בשקט, המערער צריך ל... יש ריאותה נגד המערער. וזה מה שהרמב"ם אומר. זאת אומרת ככה, אם היה הדין שכשאדם נותן את השדה לחברו לאכול פירות, כן? זה לא פוגע בחזקה של אמר הקמא, אז הוא לא, אז זה שיושב בקרקע הוא לא מוזק. מבואר פה ברמב"ם שכשאדם, זאת אומרת, אדם יושב שלוש שנים בקרקע ואין קול ואין יוצאת ואין צווחה, הוא יכול לא לשמור את השטר שלו. הוא יכול לטעון, הורדת לאכילת פירות, גם אם הוא יטעון שהוא יוריד לאכילת פירות, עדיין העובדה שהוא שתק יהיה חסרון. מדוע? כי יש עליו טענה, למה אין לך שטר עליו? למה אין לך שטר שהוא ירד רק לפירות? זאת אומרת, כאילו, הקושי, הרמב״ם הבין את הסוגיה, עכשיו אני מסביר. הרמב״ם הבין את הסוגיה שכל היסוד של חזקה בנוי על זה שבן אדם לא עובר שנה אחרי שנה אחרי שנה והוא סופר. אין דבר כזה. זאת אומרת, הגלגל מתחיל בצורה כזאת. אם אני נמצא בקרקע, שנה אחרי שנה, ואמר הקמא שותק, סימן שזה שלי. סימן שזה שלי. והיות, ושמחתי על זה שאני נמצא שלוש שנים בקרקע, ואמר הקמא שותק, אז כשאני טוען עכשיו שזה שלי, והשטר עבד, זה טענה נכונה.
אז שואל הרמב״ם, כך הוא מבין את הגמרא, שואל הרמב״ם, למה זה טענה טובה? הרי יכול להיות שאתה אוכל כדין, אתה אוכל פירות, משכונתה. כל הדרכים שבן אדם יורד לקרקע של חברות ברשות, יפני שזה לא שלו. ואם כן, אם זה כך, אז העובדה שהוא שתק 3 שנים, זה לא ריאותה. אם זה לא ריאותה, הוא לא צריך למחוק. זו הייתה שאלת הגמרא. אם בן אדם אוכל פירות, ואני טוען הורדתי לו פירות, שנה אחרי שנה, זה לא ריאותה, אם זה לא ריאותה, אז אני לא צריך למחות. על זה הסביר הרמב״ם, אתה כן צריך למחות. למה אתה צריך למחות? כי לא ייתכן שבן אדם יושב בקרקע שלך 3 שנים, ואין לך נגדו שום ראיה, ואתה שותק. אנחנו שאלנו את השאלה, איך הגלגל מתחיל להסתובב? האם אדם מאבד שטר אחרי 3 שנים, או ששלוש שנים שתיקה, זו הוכחה שמסתום אמר הקמה לא מתכונן יותר למחות. כן. אם אנחנו מסבירים שבן אדם שומר שטר 3 שנים, אז מה הגמרא שואלת? ואילמה, יש לנו כאן בעיה, למה שינחה? למה שינחה? אני צריך לעלות על דעתי שהוא יגזול את הקרקע? אני הרי הוא ירד ברשות, אז למה שינחה? אומר הרמב״ם, לא. יש כאן סברה שאתה לא תיתן לו לאכול. מה הסברה? שלא ייתכן שבן אדם יושב בקרקע שלך שנה אחרי שנה, ואין לך נגדו שום ראיה, שום בסיס. ואם כך, אז מותר לבן אדם שנמצא בקרקע שנה אחרי שנה, לצאת מתוך הנחה שאם עד עכשיו הוא לא מחה, הוא לא צעק, סימן שהוא מסכים שזה הקרקע שלו. אז יש לנו כאן כאילו הבנה בגמרא. זאת אומרת, מה הייתה שאלת הגמרא ומה היה הטוב? שאלת הגמרא הייתה שבן אדם נאמן להגיד שלפירות הורדתי, אם כן, זה הורס את המושג חזקה. ולמה באמת זה לא הורס את המושג החזקה? התשובה היא, כי זה גופה, כמו שהרמב"ם מסביר, שמישהו מחזיק בקרקע שלו, אפילו בהיתר, אפילו ברשות, אבל אם אין לי שום הוכחה שזה שלי, זה לא התנהגות נורמלית. אני אמור, זה לא התנהגות נורמלית. זה לא ההתנהגות הצפויה. ולכן אני צריך או למחות, או להחזיק שטר נגדו, או למחות. ומה זה מחה? מחה זה גזל, כי הביאור הוא ככה. הרמב"ם פה מסביר איך נוצר התהליך הזה. אז הוא מסביר שאם אדם יושב, המוחזק יושב 3 שנים בקרקע, יושב שנים בקרקע, באים למערער ואומרים לו, איך הוא יושב בקרקע ואתה שותק ואין לך נגדו שום בסיס, שום דבר. עכשיו, אז כשהרמב״ם דיבר על כוח ההוכחה של השתיקה, כוח ההוכחה של השתיקה זה לא רק נגד טענת גזל, זה נגד כל טענה שהיא. כל הרעיון הזה, שמרא קמא מוזק, כשאומרים כמה שנים בשקט, הוא מפסיק להיות מוזק. למה? כי לא יכול להיות שבן אדם רואה שאחרים אוכלים את השדה שלו, ואין לו שום בסיס איך לקחת את הסבב הזה. זה מה שכתוב פה, וכך רב המילים פה את הגמרא. אחרי זה, שואל העם, אחרי זה, אוקיי, אז איזה מחאה נעשה? פה יש חידוש נוסף, כמו שהראשונים אמרו, יש פה חידוש, שגם מחאה כזאת נקראת מחאה. כן? יש ראייה, ככה הראשונים מביאים ראייה לגמרא, זה כמו שזה. כי הגמרא שאלה ממשכנתא דסוכה. ומתעוררת שאלה, למה שאלו דווקא ממשכנתא דסוכה? למה לא שאלו מכל אדם שמזכיר את שדהו לחברו? תרצו הראשונים, שיות במשכנתא דסוכה זה תקנת חכמים, חכמים לא היו מתקנים דבר שיוצא ממנו מכשול. כן?
מדגיש לו מה כשאדם מזכיר את שדהו לחברו, לפירות או לשנים, שישבור את הראש, איך לפתור את הבעיה. כל בן אדם שיש לו רכוש, והוא עושה עסקים עם מישהו, אז הוא צריך לשבור את הראש. איך פותרים את הבעיה? איך נמנעים מסיבוכים? אבל נתחן לסור הזה חכמים תקנו. חכמים לא היו תקנים דבר שייצא ולא מרשות. לכן בהכרח יש לזה פתרון. מה? פתרון הוא שהוא ימחה. ולמה שימחה? והסבר, הרי הוא לכאורה הוא לא היה צריך למחות. זה מה שאמר מסביר. זה טבעי שהוא ימחה. מכיוון שלא ייתכן שבן אדם נותן לחברו להיות בשדה שלו 3 שנים, בלי שיש לו בסיס ביד, סמך מה קנטון של השדה שלו. זה מה שקורה. אני חושב שאנחנו, אפשר להגיד שסיימנו את הסוגיה הזאת, ונראה לי שביום ראשון אנחנו, אין אם כן, תגידו לי אחרת, צריכים להמשיך פה את הסוגיות, אבל אני מרגיש, זאת אומרת, יש לנו פה ככה שתי אפשרויות. אם אנחנו נשארים בחזקת, אז אנחנו צריכים להישאר עוד חודש. כן? כי יש פה כמה סוגיות מאוד מאוד ארוכות וקשות. ואם אנחנו עוזבים, אז עכשיו זה זמן טוב לעזור. כן, זו נקודה, זאת אומרת, אני חושב שבקרי הסוגיות, יש פה בדף למדבר את הסוגיה של קודרות, את העבדים, וגם את הסוגיה של 3 חודשים. אני חושב שאפשר לומר שטיפלנו בסוגיה הזאת. בהתחלת הזמן, כשהתחלנו ללמוד. אז אני לא אומר, הייתי סביבה, אני לא מבין עכשיו את הסוגיה הזאת, היה טוב מאוד, אבל אפשר להגיד שצרנו פה, ואני חושב שאנחנו יכולים להתחיל את הסוגיות של יש נוחלים. כן? בסדר, אני שם את הדבר על השולחן, תגידו לי, יש איזו התנגדות או הרב יכול להסביר עוד פעם השינוי לשון בין גזל למשכונה וסחירות? אני מסביר כך. הרמב"ם מתחיל שאם בן אדם נמצא בשדה שלי הרבה שנים ואני שותק, זה הוכחה שזה שלו. למה זה הוכחה שזה שלו? לכאורה, זה רק הוכחה נגד טענת גזל, אבל לא נגד טענות אחרות. לכן הרמב"ם הסביר שאדם לא ייתן למישהו להיות בשדה שלו הרבה זמן, אפילו בסחירות ובכל דבר, אם לא שיש לו שטר נגדו, אם יש לו הוכחה נגדו. זה ככה הסיפור מתחיל. זאת אומרת, זה לא, כאילו, כשאנחנו שואלים איך מתחיל 3 שנים, איך נוצר המושג 3 שנים, איך הגלגל התחיל להסתובב? אז הדבר הראשון הוא שאם בן אדם נמצא בשדה כמה שנים, ואמר כמה שותק, זו הוכחה שזה שלו. למה זו הוכחה שזה שלו? זו הוכחה אולי שלא היה גזל, אבל איך זו הוכחה שזה שלו? לכן הרמב"ם מסביר שלא ייתכן שבן אדם יהיה בקרקע שלי, וזה לא שלו, ואני אשתו. לכן הרמב"ם מסביר את כל הדוגמאות, סחירות, משקום, כי אנחנו צריכים להסביר למה העובדה שהוא נמצא בקרקע זו הוכחה שלו. זה רק, אולי זה רק הוכחה נגד גזל, אבל מי אמר שזו הוכחה נגד משכונה, הוכחה נגד... למה זו הוכחה שזה שלו? הוא מסביר שזו הוכחה שזה שלו על גבי כל הטענות. אבל אחרי זה, כשהוא מדבר על מחאה, המחאה, זה עיקר המחאה זה גזל. מה הטענה שלי? הטענה שלי, אתה נמצא בקרקע שלי ולא שלך. אני תובע אותך לדין, על גזל. זאת אומרת, כשאני תובע אותך לדין, אני תובע אותך לדין על גזל. כן? כשאדם תובע את חברו לדין, הוא תובע את חברו על גזל. אבל שואלים אותו, אדוני, איך שתקת כל השנים?
איך אתה נותן לבן אדם שיחזיק בקרקע שלך, ואין לך שום, אפילו אם נניח נתת לו רשות או מה שלא יהיה, אבל אין לך שום הוכחה שזה שלך. לכן, כשהוא דיבר לגבי הכוח הראייה של השלוש שנים, משכון, הכל, כן? אבל כשהוא דיבר לגבי התביעה, נזכיר גזל, אז עיקר המחאה הזה מתחיל מגזל, אבל עיקר החזקה לא מתחיל מגזל. עיקר החזקה מתחיל מזה שאם אדם נמצא בשדה שלוש שנים, זה הוכחה שזה שלו. למה זה הוכחה שזה שלו? כי אדם לא רואה את חברו בשדה שלוש שנים ושוטה. אולי הוא שתק בגלל שזה סחירות, או אולי הוא שתק בגלל שנתן לו אכילת פירות. גם במקרה כזה, בן אדם לא משאיר מישהו בשדה שלו שלוש שנים, בלי בסיס, בלי ראי. זה מה שכתוב. בסדר? כן. טוב. יוני, הכל בסדר? כן, ברוך השם. ברוך השם. בסדר. טוב, אני מצטער אם אני לא עניתי למישהו בטלפון היום, אבל פשוט לא הייתי בבית, כמו שאמרתי, אז זה לא הוכחה שאני לא רוצה לענות. בסדר. תודה רבה. תודה רבה.